שלום, היום אנחנו נדבר על המצב בצפון רצועת עזה. במהלך ביקורו בשבוע שעבר בישראל ביקש שר החוץ האמריקני טוני בלינקן מראש הממשלה נתניהו שישראל תאפשר למשלחת של האו"ם לבקר בצפון הרצועה כדי לעמוד מקרוב על נזקי המלחמה ותעשה הערכת מצב ותבדוק את האפשרות לחזרתם של התושבים הפלסטינים לגור באזור הזה. על פי גורמים מדיניים נתניהו נעתר לבקשתו, אבל הביע התנגדות לחזרתם של העקורים לצפון הרצועה, מכיוון שהלחימה באזור הזה עדיין לא הסתיימה ובשטח עדיין שוהים מחבלים של החמאס. מצרים וחמאס חוששות כי ארצות הברית וישראל מתכננות הקמת אזור חיץ בצפון הרצועה שינותק ממרכז הרצועה ומדרומה. גורמים מצריים אומרים כי קיים חשש שישראל מתכננת הקמת אזור חיץ בצפון הרצועה כדי להגן על יישובי עוטף עזה, אזור חיץ שנוהל על ידי גוף בינלאומי וינותק משאר חלקי הרצועה. כך למעשה החיים התנהלו רק במרכז הרצועה ובדרומה, גם לאור העובדה שמרבית הבתים בצפון הרצועה והתשתיות למגורים נהרסו מאז תחילת המלחמה בשבעה באוקטובר. במצרים ובחמאס חוששים שדוח של האום שיאשר את העובדות האלה עשוי לתת לגיטימציה לתוכנית להקים אזור חיץ בצפון הרצועה, אזור שיהיה ריק מתושבים. שר החוץ האמריקני בלינקן אמר במהלך ביקורו במזרח התיכון בשבוע שעבר כי חזרתם של תושבי הרצועה לבתיהם בצפון הרצועה מצריכה זמן וגם תאום ביטחוני. גורמים מצרים טוענים כי הצעד הראשון לקדם תוכנית כזו יכול להיות הסכמה של כמה גורמים ערבים להשתתף בכוח בינלאומי שיתפרס בצפון הרצועה, בנימוק של שמירה על הביטחון והכנת השטח להחזרתם של העקורים, אך באופן מעשי צפון הרצועה יהפוך לאזור נפרד מבחינה מנהלית ויהיה תחת ניהול בינלאומי. תנועת חמאס נחושה להכשיל את התוכנית הזו. גורם בחמאס אומר כי כל החלטה שקשורה לרצועת עזה היא החלטה פלסטינית בלבד, והם לא ייתנו לאף אחד אחר להחליט בשבילם. ועוד הוא אומר, תנועת חמאס יכולה לספק את כל השירותים הדרושים לתושבים שהיו קיימים עד לשבעה באוקטובר, וכי ברגע שתסתיים המלחמה, חמאס תספק שירותי משטרה מקומית, הגנה אזרחית, שירותי בריאות, שירותים מוניציפליים, הגנה אזרחית וכדומה. בחמאס טוענים כי צה"ל איננו שולט בצפון הרצועה כפי שהוא טוען, וכי פעילי חמאס ממשיכים להילחם נגדו באזור. מה עוד שנמשך שיגור הרקטות לעבר ישראל, כמעט כל יום יש משם שיגורים. צה"ל השיג כוחות רבים מצפון הרצועה לצורך התרעננות, אך הנוכחות הצבאית בה נמשכת, וגם הלחימה נגד חוליות המחבלים של חמאס אחרי שצה"ל פירק את הגדודים של חמאס בצפון הרצועה. למרות זאת נמשך ירי הרקטות לעבר ישראל. גם מוסדות השלטון של חמאס כמו משטרה ועיריות ממשיכים לפעול בצפון הרצועה. אז צריך לשים לב לדברים האלה. אם ישראל אכן מתכוונת להקים אזור חיץ בצפון הרצועה או להגן על יישובי עוטף עזה, היא חייבת לוודא שהשלטון האזרחי של חמאס באזור הזה גם הוא יקרוס. אם זה לא יקרה, חמאס ימשיך להיות הריבון בשטח והמטרה של המלחמה לא תושג. אין זה מספיק שצה"ל יהרוס רק את התשתיות הצבאיות של חמאס, הוא חייב לנטרל לחלוטין גם את מוסדות השלטון המקומי של חמאס, את השוטרים של חמאס ופקידי השלטון בכל התחומים האזרחיים, ובכך להכשיר את הדרך לשלטון אחר שיקום בהמשך. צה"ל אכן הרס מבנים וסמלים של שלטון חמאס ברצועה, כמו את בניין הפרלמנט במרכז העיר עזה, את מבנה בית המשפט העליון, אבל הוא צריך גם לטפל בתשתית האזרחית המקומית בכל אזור ואזור, במיוחד בצפון רצועת עזה, כדי למחוק כל שריד לשלטון של חמאס. חשוב מאוד מה תהיה העמדה האמריקנית בעניין הזה. בתחילת המלחמה ממשל ביידן תמך
במלוא הכוח במיטוט שלטון חמאס. עכשיו יש קולות בממשל שמטילים ספק ביכולות של צה"ל למוטט את שלטון החמאס. ישראל חייבת לפעול לשכנע את הממשל באמצעות פעולות צבאיות בשטח בתוך הרצועה, כי אכן היא יכולה למוטט את שלטון חמאס על כל היבטיו, הצבאי והאזרחי כאחד. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.